שולמן. רגע, לך האם יש לי תמיכה בספר ערק מצד מורן שולמן? יש? זאת שיש לי תמיכה מצד נירו אברמוב, וזאת אומרת שיש לי תמיכה מצד רוקי סיטמן, וזאת אומרת שיש לי תמיכה מצד מורן שולמן. אני צריכה לכבד את המצלמה גם אליי, גם אותה. זאת אומרת, מצד יש תמיכה מצד איציק אהרון. מה שאומר מה שאומר רגע! מה עם שרון? מצד שיש לי תמיכה מצד כל האנשים שאני הכי אוהב והכי מצד כל האנשים שהם בעלי הלב הזהב. אני אוהב את כולכם. מה איתנו? מה עם שי? שמכן שי אתה מכבד? ואני אוהב. מה איתי? ואני אוהב. רגע, שי אתה מכבד? הוא לא שאל אותי, אני לא... האם אתה מכבד אותי? אבישי.